קבינט הקורונה דן היום באיך לפתוח מחדש את יתר החלקים של מערכת החינוך. והם מתווכחים, משרד הבריאות רוצה לפתוח א' ב' בקפסולות. השרים אומרים, בחיים לא אמרתם קודם קפסולות. השלטון המקומי צועק על הממשלה, תנו לנו לפתוח רגיל. כל מיני קבוצות של הורים בפייסבוק צועקים, תנו לנו לפתוח, אנחנו רוצים לחזור לעבודה. והאמת היא, לדעתי כולם פה נובחים על העץ הלא נכון. כי אם נפתח את המערכת רגיל, זה לא יעזור, כי תוך פרק זמן מאוד מאוד קצר, ילדים יהיו חולים, בתי ספר ייסגרו, כולם יכנסו לבידוד, זה פשוט לא יעזור. תסתכלו שנייה על מה קורה במדינות אחרות בעולם, איך הן מנסות לעשות את זה. אז מצד אחד יש מדינות כמו בריטניה או איטליה, שכמו בישראל מנסות לפתוח את המערכת בקפסולות, בקבוצות יותר קטנות. והאמת, זה לא עובד. בכולן יש עכשיו גל שני. מדינות אחרות, למשל, גרמניה, שוודיה, דנמרק, כמעט שאין מגבלות על החינוך, ואין שם גל שני. אז מה קורה פה? אז האמת היא שכשמסתכלים על הנתונים מאחורי הקלעים, רואים את ההבדל. אתם יודעים מה משותף לישראל, בריטניה ואיטליה? הכיתות מאוד צפופות. יש הרבה מאוד ילדים על כל איש צוות חינוך. ומה שמשותף לדנמרק וגרמניה ושוודיה, היחס הרבה יותר קטן. מעט ילדים על כל איש צוות חינוך. ולכן הם מצליחים לקיים את מערכת החינוך בלי לחטוף גל שני, ולכן אנחנו לא. שר האוצר אמר היום שאם אנחנו רוצים לפתוח את א' ב' בקפסולות, זה יעלה עוד 6 מיליארד שקל, ואין. אבל בדיוק על זה צריך להיות הדיון. האם אנחנו לוקחים עכשיו הרבה מאוד כסף ומשקיעים אותו לשם שינוי במערכת החינוך, בהקטנת מספר הילדים בכיתות, בהגדלת מספר המורים, גם בשביל שתהיה מסוגלת להתמודד עם הקורונה, ואז גם הכלכלה תוכל לעבוד, ובהמשך תהיה לנו מערכת חינוך טובה, או אם אנחנו רוצים להמשיך לתת כסף לביטחון, ובינתיים לריב השטויות. אתם על משחקי הכיס, אני שאול אמסטרדמסקי. הסיפור של היום הוא ללא ספק הקרב בקבינט הקורונה על פתיחת מערכת החינוך, כיתות א' וב'. עוד מעט יהיה כאן אחד החוקרים שפרסמו היום מחקר חדש שקובע את ההפך ממה שקבע מחקר קודם, שילדים כן מדביקים מבוגרים במידה משמעותית. איך יודעים איפה האמת? איך יודעים אם צריך לפתוח כיתות א' וב' בקפסולות או לא? איך יודעים אם שווה להשקיע בזה כמה מיליארדי שקלים או לא? מיד נדבר על כל אלה. חוץ מזה נבדוק מה עשה משבר הקורונה לשכר הדירה בערים הגדולות, והאם הצעירים באמת עוזבים אותן, וגם למה הממשל האמריקאי שם את גוגל על הכוונת. אבל שנייה לפני שנצלול לכל אלה, הנה 5 דברים כלכליים שקרו היום, ורק רצינו לוודא שלא פספסתם. הכנסת אישרה היום הקמת ועדת חקירה פרלמנטרית על פרשת הצוללות. מיד לאחר מכן הכריז יושב ראש הכנסת יריב לוין כי הצבעה פסולה ודרש הצבעה חוזרת, הפעם עם קריאת שמו. פרשת הצוללות, או תיק 3000, נוגעת להחלטה של ממשלת ישראל לרכוש 3 צוללות בשווי 1.5 מיליארד יורו מהתאגיד הגרמני טיסנקרופ. בפרשה כבר הוגשו כתבי שום נגד בכירים במערכת הביטחון. גל הזיבות ברשות המיסים. עשרות מנהלים הודיעו על פרישתם, בהם גם המשנה למנכ״ל, סמנכ״לית בכירה לאכיפת הגבייה, סמנכ״ל מודיעין וחקירות ומנהלים נוספים. כל זה בזמן שמנהל רשות המיסים ערן יעקב משמש גם כממלא מקום מנכ״ל משרד האוצר. ברשות המיסים הסבירו שהזיבות נובעות מתוכנית פרישה של נציבות שירות המדינה, שמטרתה לרענן את השורות. אורן קובי, בעל השליטה בקבוצת לוג'יסטיק, החברה שמאחורי המותג אדמה, הוא איש העסקים שנעצר בשבוע שעבר בחשד לעבירות הונאה בהיקף של כ-20 מיליון שקלים. כך הותר היום לפרסום. קובי חשוד שפתח חברות קש בזמן שפשט רגל והונה את המשקיעים, וזה אפילו לא כתב הראשון שמוגש נגדו בעבירות מסוג זה. משרד הביטחון פועל בניגוד לעמדת משרד האוצר לשריין עוד 10 מיליארד שקלים מתקציב המדינה בעשור הקרוב לטובת רכש מערכות נשק מתקדמות כגון מטוסי F-15 ו-V-22. זאת למרות מגפת הקורונה והצורך הבוער של הממשלה בהקצאת תקציבים למטרות אזרחיות. ביום ראשון תתבקש הממשלה לאשר את התוכנית ומשרד האוצר מתנגדים. חברת התעופה קטאי פסיפיק דיווחה הלילה על תוכנית קיצוצים נרחבת בחברה בעקבות ההפסדים שספגה במשבר הקורונה. החברה צפויה לקצץ 8,500 משרות שהן כמעט רבע מכוח האדם שלה. הקיצוצים קורים למרות חבילת החילוץ שקיבלה קטאי מממשלת הונג קונג בשווי 5 מיליארד דולר. אז
קבינט הקורונה התכנס היום לדיון סוער שעדיין נמשך על המשך מתווה פתיחת הסגר. במוקד הוויכוח השאלה, כיתות א' ב' עם קפסולות או בלי קפסולות. גילי כהן, כתבתנו המדינית, מצטרפת אלינו עכשיו, ערב טוב גילי. האם גורמי המקצוע בעצם, האם זה נראה שהם לא הולכים להחליט? כך זה נראה, לא? כן, האמת שכן, זה נדמה שהפלונטר כאן כדי להישאר, ולפחות כרגע אין הסכמות לא על מתווה פתיחת מערכת החינוך, בתי הספר היסודיים, כיתות א' ד', ואני אומר את האמת, שאול, גם לא בכלל על יתר שלבי היציאה, מה קורה ב-1 בנובמבר, התאריך הבא שבו אמורה המדינה לתת עוד קצת הקלות לנו האזרחים. ניתן קצת דוגמאות משלל הוויכוחים שמתקיימים. שר האוצר קץ דורש לפתוח ב-1 בנובמבר, האמת שהוא מציע כבר קודם את כל ענפי המסחר יחד עם מערכת החינוך. מנגד משרד הבריאות אומרים לא ולא, אנחנו נפתח קודם את מערכת החינוך על פי התנאים שנקבעו, ורק אחר כך ביעדים שקבענו נמשיך בתהליך פתיחת המסחר. אגב, כן. איך יפתחו את מערכת החינוך? כלל לא ברור, כי לא הגיעו להסכמות, למרות שדחו את הקבינט להיום כדי להביא להסכמות בין משרד הבריאות לבין משרד החינוך. תג המחיר שהציב שר החינוך יואב גלנט לפיצול בכיתות המבוקש, כן, עומד על כמעט 6 מיליארד שקלים, כן. 3.2 אם אינני טועה רק עבור פיצול הכיתות, עוד מיליארד וחצי עבור פיצול ההסעות, כן. כי למעשה משרד הבריאות דורש הפרדה מלאה בין הקבוצות, ויש עוד שלל ויכוחים מהמספרות והקוסמטיקאיות והחנויות ברחוב והחתונות. ואתה יודע, אנחנו כבר רגילים שישיבות הקבינט הללו מסתיימות כך בהיעדר הכרעה. מסתמן שזה גם מה שיקרה כעת, ושהדיון עצמו לגבי המשך היציאה מן הסגר יידחה לשבוע הבא. תראי, לפחות הם לא דוחים את זה לרגע האחרון, גילי כהן. אני חייב להגיד שלפחות זה משהו. כן. אז זהו, ששבוע הבא לא משאיר עוד כל כך הרבה ימים עד למועד שנותר. אחרי שהרגילו אותי שעושים את זה ביום לפני, שבוע שלם, זה המון המון זמן. גילי כהן, כתבתנו המדינית. אתה אומר שבוע זה... בדיוק. כתבתנו המדינית, תודה רבה שהייתי. תודה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה ואחריה. ננסה להבין מה אומר המחקר החדש שהתפרסם היום בנוגע לתחלואת ילדים. וגם, ברלין הפכה להיות עיר אדומה, ואילצה את המסעדנים המקומיים להילחם במגבלות החדשות בדרכים יצירתיות. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני, טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיע מבית אודיו מדיק. תחזית בחסות. GRC, מרכז שיקום רפואי חדשני, טיפולים בליווי אישי בשילוב נופש בצימר בגליל. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיע מבית אודיו מדיק. בוא נשתה על שבת, שיהיה לנו רק שמחות. אמן ואמן. ישראל זה לא קפקז, בטח לא בכל מה שקשור ליחסים בין גברים לנשים. פערי המנטליות יזרו קרע בין אמא לאבא. מישהו מהמשפחה יודע שאת רוצה לנסוע לאמריקה? רק ילדים יודעים, למבוגרים עוד לא אמרתי. מ-26 סטרני, 22 года, уже живу в аду. לא מוכן לגדול בבית כזה. אחי, אתה לא מכיר את אבא שלי. זוכה פרס השופטים בפסטיבל דוק אביב. אצלו אין סנטימנטים. אין סנטימנטים. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. אם עדיין לא התנסית ב-BQ לייזר, כנראה שלא באמת כואב לך. BQ לייזר. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיע מבית אודיו מדיק. ישראל מתייבשת? וגיפם, טיפול אינטימי ביובש ובצריבה בנרתיק לבנות 50 ומעלה. השחר העולה, גם ישראלי, גם טעים. כשהחושים חדים יותר, אתם טובים יותר. מכשירי שמיע מבית אודיו מדיק.
קדימה למה, כנסי בלי שאלות. מהר, לפני שחור יגיע ואיתום הבול. עצור, אנטילופה. אני? איך תעלה ואין לך בצוג? מה עושים? כך, נשארה לצפרדע. מה? תקה, אין צורך לחשוש מהחורף. אנחנו בחברת החשמל נערכים לקראתו. שוטפים מבדדים, גוזמים עצים ומגייסים צוותי גיבוי. ואתם, התריעו מפני עצים שקרובים לחוטי החשמל. דאגו לחיזוק דודים, עדניות וכל מה שיכול לעוף ברוח חזקה, כדי שיהיה לנו חורף בטוח ונעים. יונתן, הכל בסדר. נחזיר אותך לביתה, הכל טוב. שעת נעילה, סדרה חדשה, שני בתשע ורבע, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו. מה שכנראה הכי הפתיע היום את חברי קבינט הקורונה, היו נתוני משרד הבריאות, לפיהם התחלואה בקרב ילדים גבוהה יותר מאצל מבוגרים, ושהם המנוע העיקרי להדבקה. עוד על הנתונים שהושגו בקבינט, בכתבה הבאה. ישיבת קבינט קורונה סוערת במיוחד התנהלה היום כשבמרכז הדיון עד כמה הילדים נדבקים ומדביקים ומה זה אומר לגבי המשך פתיחת מערכת החינוך. בבתי הספר תחת מתווה של קבוצות מופרדות של קפסולות יש השגחה לגבי מידת החיכוך או רמת החיכוך של הילדים. כשהילדים נפגשים אחר הצהריים בשכונה, בגינות, בבתים, אין הקפדה על נושא ההפרדה. נציגי משרד הבריאות ופרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, הציגו נתונים על תחלואת ילדים שמראים כי שליש מהנדבקים בקורונה בישראל הם בין הגילים 0 עד 19. ברור שאחרי החזרה לבתי הספר חלה עלייה משמעותית באחוזי התחלואה בילדים ובכלל באוכלוסייה כתוצאה מזה. וזה כנראה תוצאה של צורת החזרה לבתי ספר. הילדים גם גורמים להדבקה רחבה משום שכחצי עד שני שלישים מהם לא מציגים תסמינים של המחלה, ממשיכים להסתובב באוכלוסייה הכללית ולהדביק מבלי לדעת שהם חולים. הם פחות תסמינים, פחות סימפטומטיים יחסית לילדים גדולים יותר מעל גיל 10 ולאנשים מבוגרים. נתונים נוספים שהציג המשרד מראים קפיצה משמעותית בכל שכבות הגיל בתקופה שבה הלימודים היו פתוחים. ככל שגיל הילדים גדול יותר, כך הקפיצה גבוהה יותר. התחלואה עלתה פי שלושה בגילי הגן ועד לפי ארבעה וחצי בקרב בני 15 עד 17. יום אחד אנחנו שומעים שהילדים לא מדביקים ואפילו לא צריכים מסכות, ואז אנחנו שומעים שהילדים הם המקור המרכזי להדבקה. הילדים זה לא ניסוי וטעייה. אמנם זה ילדים, אבל זה ממש לא משחק. הנתונים האלה אמנם לא חדשים, אבל הריכוז שלהם יחד והצגתם מול קבינט הקורונה הביאו להרמת גבות מצד הפוליטיקאים. מחקר קודם של האוניברסיטה העברית הרי טען שאין בעיה עם הילדים הצעירים. אז מה קורה עכשיו? שר האוצר איים שפתיחת כיתות א' עד ב' במתווה שמשרד הבריאות דורש תעלה עוד 6 מיליארד שקל, ואת הכסף הזה אין, ולכן סביר להניח שהמערכת לא תיפתח בקרוב. הנתונים של משרד הבריאות על התחלואה הגבוהה אצל ילדים אומנם הפתיעו את ראש הממשלה והשרים, אבל יש כאלה שממש לא מופתעים מזה. בנושא הזה אנחנו רוצים להרחיב עם פרופסור גבריאל חודיק ממכון המחקר והחדשנות של קופת חולים מכבי, ערב טוב. אתם פרסמתם היום בעצם מחקר שאמר שילדים בגילאים הנמוכים דווקא כן מדביקים, ואם אני זוכר נכון זה הפוך ממחקר קודם של האוניברסיטה העברית שפורסם ממש לפני שבועות אחדים שטען את ההפך. אז מה נכון? ערב טוב. תרשה לי רק קצת לעשות סדר בבלגן. בשמונה באוקטובר משרד הבריאות פרסם את התוצאות של הסקר הסרולוגי על 55 אלף איש בישראל, okay. שכלל גם 5,000 ילדים עד גיל 18. הסקר הזה נעשה בקיץ. להזכיר לך, באוגוסט היו בישראל משהו כמו 75 אלף חולים מאומתים. כן. 10% מהם היו ילדים מתחת לגיל 10, כלומר משהו כמו 7,500 ילדים מתחת לגיל 10 מאומתים. הסקר הראה שבגיל הזה, בקיץ, כ5% מהילדים בישראל כבר נדבקו. כלומר, אם חשבנו שזה 0.5% בקיץ, למעשה זה פי 10. אבל אנחנו יודעים, סליחה פרופסור שאני כותב אותך, אנחנו יודעים כי כל הסטטיסטיקאים אומרים שהסקר הוא לא היה סקר טוב. הוא לא היה מדגם מייצג ולא עמד בשום כלל סטטיסטי סביר. אוקיי. אז יכול להיות שהיה פער, יכול להיות שזה לא פי 10, אלא פי 5, כי הייתה איזושהי סלקציה בדגימה. ואז הגיע הסקר בבני ברק, שנעשה על ידי הלמ"ס, סקר מייצג. ושוב, אם ניקח את מספר המקרים שאומתו ב-PCR, בסקר של בני ברק, בילדים בני 7 עד 14, אל מול מה שיצא בסרולוגיה, פער של פי 4. כלומר, על כל ילד
מאומת, יש לפחות 4-5 ואולי יותר ילדים שלא אומתו. זאת בנוסף למה שציינת כרגע בכתבה, שרק שני שליש מהילדים, זאת אומרת ששני שליש מהילדים שכבר מאומתים אינם סימפטומטיים. כלומר, הסימפטומטיים מייצגים שבריר אחוז של המקרים בפועל. כלומר, היקף התחלואה בילדים הוא הרבה הרבה יותר גדול ממה שנדמה. אז זה מראה לנו שהם נדבקים, אבל איך מכאן אפשר להסיק את מה שאתם טוענים, אם הבנתי נכון את המחקר שעצתם היום, שהם גם המדביקים? אז תראה, יש להם מספיק נגיפים כדי לייצר נוגדנים. מחקרים הראו שאין הבדל בוויירלות, כלומר בעומס הנגיפי בין ילדים קטנים לילדים יותר גדולים למבוגרים. כלומר, אין הרבה סיבות להניח שהם לא מדביקים. יכול להיות שהתקופה האינפקטיבית יותר קצרה, אבל להסביר את הנתונים בהסבר שהוא לא כך סביר, לא הייתי ממהר לעשות את זה. בנתונים שאנחנו בדקנו ב-8,500 ילדים במכבי, שאומתו מתחת לגיל 10, שאומתו על ידי PCR, באמת ראינו שרק ב-200-250, באמת הילד היה הראשון במשפחה שהדביק את השאר. Okay. אבל כשמסתכלים על התמונה המלאה, רואים ש-75% מההדבקות במשפחות, בבתי האב האלה, קרו או יחד עם הילד או יום לאחריו. כלומר, לא הגיוני להניח שההדבקה הייתה של הילד על ידי אחד מבני המשפחה המבוגרים יותר, כי אז היינו רואים איזשהו מרווח. כלומר, התחלואה, אין עדות באמת לאותה טענה שחזרה שוב ושוב בכל החקירות האפידמיולוגיות וכל מה שידענו עד היום, שילדים בדרך כלל נדבקים מהמבוגרים ולכן זה פחות חשוב. אני חושב שגם הממצאים של המחקרים הסרולוגיים, גם הדוח בבני ברק וגם העבודה שפורסמה אתמול על ידי משרד הבריאות, כן, הם מוכיחים שילדים גם נדבקים בהיקפים מאוד מאוד גדולים. להערכתנו יש כ-800,000 אנשים בישראל, לפחות כ-800,000 איש בישראל, שכבר נדבקו בקורונה, מחציתם ילדים ובני נוער. אז בעצם, לו אתה היית מייעץ היום לממשלה בקבינט הקורונה, מה היית אומר לגבי פתיחת כיתות א' וב'? תראה, יכולתי לומר מה שרוב האפידמיולוגים אומרים, ריחוק חברתי, מסכות, קפסולות, אבל אני מאוד מאוד מסכים עם הדברים שלך בפתיחת התוכנית, זה כנראה לא עובד בישראל. באמת צריך לחשוב על דרך יותר תשתיתית, יותר מערכתית, ולשלב יחד עם זה גם אולי בדיקות סרולוגיה כיתתיות, כלומר בשיטות של פולינג, ממש לנטר את התחלואה בקרב ילדים, כי אם אנחנו נחזור למה שעשינו בעבר, והתחלואה קפצה באופן אקספוננציאלי ל-10,000 איש, זה כנראה לא הולך להשתפר. ולכן אני חושב שצריך באמת ללמוד מהלקח, ומאוד להיזהר עם פתיחת כיתות א' וב'. אז פרופסור חודיק, רק בשביל לראות שאני הבנתי, אתה אומר שעצם העובדה שהילדים ובני המשפחה שלהם בעצם הראו תסמינים באותו יום, או אותרו כמדביקים באותו יום, זה מה שמלמד אותנו שהקשר היה בין הילד למבוגר ולא בין המבוגר לילד? למה זה לא יכול להיות הפוך? פשוט אין סימוכין לטענה שהילדים זה הדור הרביעי, כמו שעושים בכל החקירות האלה. אומרים, המבוגרים חלו, ואז בסוף הילדים אלה שחלו. העובדות, אם מסתכלים על התזמון של ה-PCR, לא מאששות את הטענה הזאת. כלומר, אין מניעה להניח שהילדים הם אלה שהיו, הדביקו את השאר במשפחה. אני מבין. אוקיי, פרופסור גבריאל חודיק מקופת החולים מכבי, תודה רבה על הדברים האלה. תודה לכם. נניח שאתם שוכרים דירה במרכזה של עיר גדולה. נגיד, תל אביב. סתם לצורך הדוגמה. וזו עיר מגניבה, ואתם אוהבים לצאת בערב עם חברים, לשתות משהו, להסתובב, אולי לראות איזו הצגה. אתם גרים במרכז ומשלמים הרבה על שכירות, כי העיר נותנת לכם משהו שאין מחוץ לעיר. היא נותנת לכם חיים מעניינים, מגוונים, מגניבים. ואז באה מגפה. מהר מאוד אנשים מסתגרים בבתים, עסקים נסגרים, מקומות בילוי לא ייפתחו בקרוב בכלל. שכר הדירה הגבוה ממשיך לדפוק הרגיל, אבל העיר כבר לא נותנת לכם את מה שנתנה לכם קודם. פתאום אין המון הבדל בין תל אביב לפתח תקווה. ובתור פתח תקוואי לשעבר, אני לא מאמין שהרגע אמרתי את זה. מה עושים? אז זה בדיוק מה ששאלתי בטוויטר אתמול. מה עשיתם? עזבתם את העיר? הצלחתם להוריד את שכר הדירה? הנה כמה מהדברים שאנשים כתבו לי. רועי עידן, היוצר של הסדרה מנאיה, כתב, מסביב מלא מדברים על לעזוב וחלק באמת עוזבים. דולב כתב לנו, עזבנו את תל אביב מיד לפני הסגר השני. הבנו שהעיר הזאת מוכרת ביוקר סחורה שכבר אין לה במלאי. אין רחובות שוקקים, אין תרבות, אין אווירה, אפילו אין ים. העדפנו דירה ברמה סבירה יותר, במחיר עדיף עם אפשרות לנשום.
ומיקו סיפר שברמת אביב, באזור האוניברסיטה, מורגשת ירידה במחירי השכירות. אחרי חודש הכמה חיפושים, הוא כתב, כמעט כל בעלי הדירות הסכימו להנחה של 200 עד 400 שקל לחודש על המחיר הראשוני שביקשו. וזו רק תל אביב. אנשים כתבו לי סיפורים דומים גם מירושלים, גם מבאר שבע, שתי ערים נוספות שחלק גדול משוק השכירות שלהן נשען על סטודנטים שמוכנים לשלם ברגיל הרבה כסף. התופעה הזו לא ייחודית לישראל, אנחנו רואים אותה גם בערים גדולות אחרות בעולם, שבהן אנשים היו מוכנים לשלם שכר דירה יקר בטירוף, כי הם קיבלו חיים עירוניים מדהימים, ועכשיו הם מחפשים לברוח מחוץ לעיר. ניו יורק היא הדוגמה הכי טובה לזה, אבל אנחנו רואים את זה למשל גם בלונדון וגם במנצ'סטר. מה שכן, זה עדיין לא בא לידי ביטוי במדדי המקרו. קחו למשל את מדד מחירי השכירות שפרסם השבוע משרד השיכון. לפי הנתונים האלה, מדד מחירי שכר הדירה עלה ב-4 עשיריות בחודש ספטמבר. עלה. וב-4 עשיריות נוספות לפניך. זה נכון שבתחילת המגפה הוא ירד ב-7 עשיריות, אבל הנה, החודשים האחרונים מחקו את כל הירידות האלה. בקיצור, מוקדם מדי להספיד את הערים הגדולות למרות המגפה. גם אם חלק מהאנשים יוצאים, אחרים בינתיים תופסים את מקומם ומוכנים לשלם שכר דירה גבוה ולפעמים אפילו גבוה יותר. ובמילים אחרות, כמו בתחומים אחרים, גם בתחום הזה, המגפה מחדדת את הפערים ומקצינה אותם. התופעה הזו של בריחה מהערים הגדולות בזמן משבר היא כנראה בלתי נמנעת באיזשהו היקף, ובכל זאת, עם תכנון טוב יותר, היה אפשר למנוע חלק מהבעיות. פרופסור רחל אלתרמן, מתכננת ערים, את איתנו בעניין הזה, ערב טוב לך, נגיד במוסד שמואל נאמן בטכניון. האם הגיע הזמן להספיד את תל אביב, את ניו יורק, את לונדון, או שאנחנו לא שם? להספיד בטח לא, אבל תמורות עירוניות חלות בכל העולם. ותל אביב רבתי לא תהיה חפה מהתמורות האלה. לא, העניין הוא שככל שהעיר היא יותר מרכזית, כמו שתל אביב היא בעצם הלב הפיננסי, תל אביב רבתי הגדולה, הלב הפיננסי של מדינת ישראל. לב פיננסי אומר שחלק גדול מהדינמיקה שלה באה מאנשים מבחוץ שבאים לתל אביב וכסף מבחוץ שבא לתל אביב. הזליגה של זה, לא רק פיזית, לא רק שפחות אנשים באים לעבוד בתל אביב, בגלל כולנו יודעים, בכל זאת עבודה מהבית כן תמשיך כנראה להשפיע, אבל גם משום שהכלכלת מדינת ישראל, וזה יותר התחום שלך, ואני עוקבת אחריך ואחרי הנתונים, 6% בתמ"ג, 8% בתוצר המקומי, הפרטי, לנפש, זה אומר ש... תהיה ירידה מסוימת בלב הפיננסי הזה. זאת אומרת, הלב המשלם גם על זה שהוא לב פיננסי. ביומיום אין ספק שהחלק מהדופק, לפחות בזמן הקרוב, של תל אביב, שזה החנויות והבתי קפה וכולי, זה נשען הרבה על ידי אנשים מבחוץ ותיירים. וזה חייב לרדת. אבל אני רוצה גם לדבר על העונש של המגדלים. אוקיי, מה זה אומר? ככל שנוצץ יותר, והתאוות הלוקסוס, המותרות, הלובי המפואר, ככל שהיה יותר גדול, העונש יותר גדול. מה זה אומר? אולי כמעט, אני יודעת, כמעט עונש, אני יודעת, מטאפורי כזה. אוקיי. זה אומר שהמגדלים האלה, המגדלי משרדים המפוארים, עולים הרבה מאוד כל חודש. אין ספק שיש להם ירידה בתפוסה. העלויות על פחות אנשים, זה החטא הקדמון. ויש תורות בתכנון עירוני, שהן כבר ותיקות, שאומרים, החוסן צריך לחשוב לא רק על מה לבנות, בגלל שהיום כיף הכלכלה קדימה ויופי, ויהיה עוד יותר מותרות ועוד יותר חיים טובים. צריך לחשוב גם על היום שאחרי, לא רק קורונה, לא חשבו רגע, קורונה. רגע, אבל את רוצה להגיד לי שאפשר היה לתכנן עיר למגפה? זה לא... לא, לא, לא למגפה. אוקיי. אבל לתסריטים של כלכלה יותר נמוכה. איך? איך למשל? אמרתי, המגדלים. אוקיי. יש שני היבטים. יש היבט הפיזי שככל שהעלויות היומיום, הקונסטנט הזה, העלויות הקבועות, ככל שהן יותר קשיחות, זה אומר שאם יש תמורות, אם יש ירידה של ענף מסוים, קורונה או לא קורונה, יש לנו גם עוד
תהפוכות עולמיות ומקומיות שישפיעו על כלכלה של עיר. התהפוכות האלה לא ישפיעו כל כך על עיר קטנה, כן ישפיעו על עיר גדולה. אז זה חלק מהעניין. וחלק אחר זה הרגולציה. כולם מכירים מה זה תוכנית מתאר, כולם יודעים מה זה תוכנית מפורטת, מה זה להוציא יותר בנייה. העניין הוא גם שכשחושבים רק על החוסן ויהיה טוב ויהיה עתיד נפלא, אז גם הכללים של מה אומרת תוכנית מתאר חושבים על עתיד סטטי ולא דינמי. ובישראל, כדי שהמשרדים האלה, שהתפוסה תרד, כן. אומנם, אם כלכלת ישראל תמשיך לעלות, ואנחנו כן. בילודה אנחנו פי 2.5 מהממוצע של ה-OECD, כך שהביקוש שלנו יהיה בוא. באופן אוטומטי. אבל לשנות, למשל, את המגדלים בחלקם למגורים. זאת אומרת, להסב משרדים למגורים? ישראל היא כן, למשל. ישראל היא השיאנית העולמית. יש רק בעיה אחת שראשי הערים רוצים את המשרדים האלה כי הם מכניסים להם יותר ארנונה, הם יגורו בהם אנשים, הם ישלמו פחות ארנונה. אבל זה אפשר לשנות, זה הרבה יותר קל מאשר לפתור את הקורונה. אוקיי, חוץ מהדבר הזה, כי אנחנו מתקרבים לסיום, איזה עוד דבר ראשי ערים, ערים יכולות לעשות עכשיו בשביל למנוע מהאנשים שלהם פשוט לעזור? אני נגעתי במשהו יותר עמוק. ישראל היא השיאנית העולמית במשך הזמן לשנות תוכנית מתאר, לשנות תוכנית מפורטת ולהוציא יותר בנייה. זה הפוך לגמרי. מדינמיקה והתמודדות עם אסונות למיניהם או עם ירידות. זאת אומרת, אם היינו משנים את זה, אז היינו יכולים להתמודד טוב יותר. איזו שאלה, וזה לא ראשי ערים. זה כל הרגולציה שהיא באה מלמעלה. אנחנו הכי ריכוזית, יש דוח חדש של ה-OECD, ישראל הכי ריכוזית ברמות, קשה להם אפילו להאמין. וזה קשה מאוד, ברגע שאתה בונה בניין יותר מדי חזק, אז הוא יקרוס. אז זה החטא הקדמון. פרופסור רחל אלתרמן מהטכניון, יכולנו לדבר על זה עוד, אבל זמננו תם, אז אנחנו נאלץ להזמין אותך שוב. יפה, תודה רבה שבאת אלינו. שאול, תודה רבה. אתמול משרד המשפטים האמריקני הגיש תביעה היסטורית נגד גוגל בטענה, את מפעילה כוח מונופוליסטי לא חוקי, פוגעת בתחרות וכך פוגעת בצרכנים. אז מה בעצם קרה שם ואיך זה קשור אלינו? גוגל היא חברת ענק שעושה מיליון דברים, אבל בראש ובראשונה היא ענקית פרסום. 85% מההכנסות שלה מגיעים ממודעות ופרסומות שהיא מציבה במוצרים שלה. ומתוך זה, חלק הארי של ההכנסות מפרסום הגיע ממנוע החיפוש שלה. כשאתם מחפשים משהו וראש העמוד יש כמה פרסומות כאלה, הפרסומות האלה הן מנוע הרווח של גוגל. בשביל להיות מסוגלת להפיק כל כך הרבה כסף מהדבר האחד הזה, גוגל צריכה להחזיק בשני דברים. דבר ראשון, דאטה. היא צריכה לדעת עליכם המון המון דברים, בשביל להיות מסוגלת להתאים לכם את הפרסומות הכי מדויקות עבורכם. ובשביל להשיג כל כך הרבה דאטה, זה הדבר השני, גוגל צריכה לוודא ששער הכניסה שדרכו אתם נכנסים לאינטרנט, הוא שער הכניסה שלה. וזו הנקודה שבה אנחנו מגיעים לכוח המונופוליסטי של גוגל. גוגל מחזיקה בנתח שוק מטורלל של 93% משוק החיפוש העולמי. זה כמו שיעור ההצבעה למנהיג במדינות דיקטטוריות. וזה לא במקרה. גוגל עשתה שני דברים עיקריים בשביל להגיע לנתון הזה. דבר ראשון, היא דחפה את הדפדפן שלה, גוגל קרום, להיות הדפדפן העיקרי שבו אתם משתמשים. איך היא עשתה את זה? בשתי דרכים. דבר ראשון, אם אתם מחפשים משהו בגוגל במחשב, ואתם עושים את זה דרך דפדפן שהוא לא קרום, גוגל מציעה לכם להוריד קרום ולהפוך אותו לברירת המחדל שלכם. דבר שני, הטלפון הסלולרי. רוב מוחלט של הטלפונים הסלולריים בעולם מבוססים על מערכת ההפעלה של גוגל, אנדרואיד. מה שאומר שרוב מוחלט של החיפושים שנעשים בסלולריים ברחבי העולם בכל יום, נעשים דרך מנוע החיפוש של גוגל, כי הוא מוטמע בילט-אין בטלפונים האלה. ואלה בדיוק שני הדברים שמרגיזים את משרד המשפטים האמריקני. זו בדיוק הדרך שלטענתו, גוגל מונע התחרות. מה יקרה עכשיו? כנסות לא באמת מאיימים על גוגל. לחברה יש הר מזומנים בגובה של 18 מיליארד דולר בקופה שלה. האיחוד האירופי כנס אותה עד כה בסכום מצטבר של יותר מ-10 מיליארד דולר. זה לא הזיז לה. השאלה היא האם בית המשפט בארצות הברית ייקח את זה יותר רחוק. האם הוא יפרק את גוגל? זה הסיכון המרכזי. זוכרים שפעם כולנו היינו משתמשים באקספלורר של מייקרוסופט בתור הדפדפן העיקרי שלנו? זה קרה בגלל שמייקרוסופט פעלה באופן מונופוליסטי, והפכה את האקספלורר לדפדפן ברירת המחדל במחשבים עם מערכת ההפעלה שלה.
אבל בתחילת שנות ה-2000 בית המשפט התערב, קבע שזה פסול, ומייקרוסופט נאלצה להפסיק. זה בדיוק מה שאפשר את העלייה של דפדפנים מתחרים. אחד מהם היה הקרום, שהצליח להשתלט על השוק בעזרת הכוח של גוגל. וכך הגענו להיום. האם ההיסטוריה תחזור על עצמה? בקרוב נדע. הסגירה והפתיחה והסגירה מחדש של המשק יצרו כל מיני בעיות. למשל, שעובדים רבים בני 67 ומעלה שיצאו לחל"ת קיבלו הבטחה לקבל מענק מיוחד של עד 4,000 שקלים בחודש במקום דמי אבטלה, כי לזה הם לא זכאים. ובהתחלה זה עבד, אבל אז הגיע הגל השני. בואו נגיד ערב טוב לגילי תמיר, מגישת התוכנית זה מגיע לכם ברשת ב', ערב טוב גילי, תודה רבה שאת כאן, ואת מביאה את הסיפור הלא יאמן הזה. כן, תשמע, עם מיליון מובטלים אי אפשר להאשים את הביטוח הלאומי שלא עמוס להם. אבל לייצר מערכת שאמורה לאפשר להם להגיש בקשות לחל"ת החוזר, זה לא אמור להיות מסובך, מסתבר שכן. בחל"ת הראשון הכל עבד טוב. אבל כשהם חזרו לחל"ת השני, לפעמים היה תפר של אולי חודש עבודה בין לבין, שם התחיל הבלגן. המערכת לא ידעה להתמודד עם זה שאנשים לא עבדו 3 חודשים לפני היציאה לחל"ת, ובעצם היא אומרת לאנשים שפונים, לא מגיע לכם, הנה מה שאומרת לנו מאזינה בתוכנית. בשישי לשביעי, עקב מצב התחלואה, הוצאתי שוב לחל"ת. כן. כך גם יתר המשגיחות בגילי ומעלה. מיניתי שוב טופס וקיבלתי תשובה שהיות ולא היו לי 3 חודשי עבודה ברצף, אינני זכאית לקבל מענק. ברור שלא היו לו 3 חודשי עבודה ברצף, היא הייתה בחל"ת קודם וחזרה אולי לפחות מחודש. אבל את זה המערכת לא מסוגלת לזה. המערכת לא הצליחה להבין את זה, והבנו שיש בעיה. כשהצטברו הפניות, הבנו שמדובר ביותר מהמקרה של הגברת, ויש עוד הרבה, אספנו עשרות פניות, פנינו למוסד לביטוח לאומי, הבטיחו לנו, עולה מערכת חדשה בתחילת ספטמבר. הנה זה בא. הנה זה בא. חיכינו. שום דבר לא נפתר. אוקיי. בסוף אמצע אוקטובר, ממש לפני כשבוע, פנינו לשר העבודה והרווחה איציק שמולי, ואמרנו לו, הנה, עכשיו אתה יודע על התקלה, נפתור אותה. והנה הדברים שהוא אמר לנו. הבעיה היא גילי באותם חל"תניקים חוזרים. נוצרה בעיה טכנית שלא צריכה לעניין אף אחד, עם אותם אנשים שהיו וחזרו, ואני כפי שהתחייבתי, נתקן את הבעיה הזו תכף ומיד, כדי שהאנשים הללו יקבלו את מה שמגיע להם. הוא אומר נתקן תכף ומיד? תכף ומיד, עכשיו... האם זה קרה? טכנית כן. תוך 3 ימים קיבלנו הודעה מהביטוח הלאומי ש-7,300 אזרחים ותיקים יקבלו מענקים בסכום כולל של 25 מיליון. מה שהם לא קיבלו קודם, כי המערכת לא זיהתה אותם. בדיוק, אנחנו מדברים על בין 3 ל-4 חודשי חל"ת, שאול, האנשים האלה ישבו בבית בלי שקל. אוקיי. עכשיו, שמחנו, מיד הלכנו לבדוק מה קרה עם אותה גברת וחבריה, ומה גילינו? ש? שום דבר לא נפתר. איך זה יכול להיות? כנראה שהתקלה הייתה הרבה יותר רחבה. הם פתרו 7,300 מקרים, אבל המקרים שאצלנו בתוכנית לא נפתרו. ניסינו להבין מה קורה, הבנו שעדיין יש תקלות. ואז פנינו לביטוח הלאומי ואמרנו להם, חבר'ה, אנחנו מנסים להבין בכמה מדובר, שים לב, 1,400 אזרחים ותיקים, וואו. שאול. עוד 1,400 אזרחים ותיקים לא קיבלו שקל מיוני, אפילו מיולי. אחרי שכבר תיקנו את התקלה. אחרי שכבר תיקנו את התקלה ואת המערכת והכל בסדר. פנינו למנכ״ל הביטוח הלאומי מאיר שפיגלר ואמרנו לו, קדימה, העברתם לי 7,300, מה עם ה-1,400 הנותרים? הנה התשובה שלו. אני בשם הביטוח לאומי רוצה להתנצל בשמי ובשם העובדים בפני כל אלה שלא קיבלו את מענק ההסתגלות בזמן בגלל קשיים במערכות שלנו, הם יקבלו את הכל, אני מקווה מאוד, כפי שציינתי, ממש בטווח של ימים בודדים. אז הבטיח לי המנכ״ל שבאמת ישבו הפקידים, יפתרו את הכל, ותוך כמה ימים כולם יקבלו את הכסף, ואני, כמו עובדת סוציאלית טובה, לא יכולתי שלא לבקש עוד בקשה אחת, ואמרתי לו, מאיר, רק שתדע, יש לא מעט אזרחים ותיקים שעוד בסגר הראשון לא ידעו שמגיע להם מענק הסתגלות, כי עוד לא היה כזה. לא הגישו, לא מיצו, מה אתה יכול להבטיח להם? ואז הוא אמר לי את ההבטחה הזאת, הם יכולים להגיש רטרואקטיבית, שים לב היום, סוף אוקטובר, להגיש רטרואקטיבית על מרץ, כל מי שלא קיבל מענק הסתגלות בסגר הראשון, הנה ההבטחה. ישנם אנשים שאת ציינת באוזניי, שלא קיבלו את המענק של שנייה, בגלל אי הבנה שהייתה להם. ומדובר בחלק מהאנשים ממרץ ואפריל, ואני מודיע לך, קבל עם ועדה, כל מי שמגיע לו מענק הסתגלות, גם אם הוא יגיש את התביעה כעת בגין חודשים עברו, יקבל את כל מענק ההסתגלות רטרואקטיבית.
אני מרוצה, תשמע. אני בטוח שאני מרוצה, זה סיפור לא נורמלי, ואם אנשים צופים בנו והם באמת עונים על הקריטריון הזה... זה הזמן להגיש. זה הזמן להגיש. גילי תמיר, מגישת התוכנית, זה מגיע לכם ברשת ב'. תודה רבה על הסיפור. תודה רבה, שלום. ברלין, אחת הערים האטרקטיביות באירופה ומוקד משיכה למיליוני תיירים, סובלת בימים אלה מגל שני של קורונה, והפכה בימים האחרונים ממש לעיר אדומה. עם התואר המפוקפק הזה הגיעו גם ההגבלות שמכניסות את התושבים ללחץ ופוגעות בעיקר בבעלי המסעדות והברים שמחפשים פתרונות יצירתיים כדי להמשיך להרוויח. הכתבה של כתבתנו באירופה, אנטוניה ימין. כמו במדינות רבות אחרות, גם בגרמניה מספר הנדבקים החדשים בקורונה עולה, והלחץ כבר מראה את אותותיו על התושבים שממש כמו בגל הראשון חזרו לאגור. ניחשתם נכון, נייר טואלט. Wenn man ihn beeilte, war das Regal schon fast leer. Ich sag, geht wieder los, ne? Der Klopapierwahnsinn. עד כדי כך הלחץ גדול שבעיר דוסלדורף הוצבה מכונת נייר טואלט אוטומטית ראשונה מסוגה בגרמניה. שם שני גלילים נמכרים במחיר מופקע של 2 אירו. אבל על התושבים זה דווקא משרה ביטחון. Ich finde die super. Irgendwas finde ich immer noch zu Hause, aber wie gesagt, wenn die Not ganz groß ist, würde ich tun, ja. בינתיים הוכרזו כבר 100 ערים ברחבי המדינה אדומות, בהן גם הבירה ברלין. הגבלות חדשות הוטלו, העיקרית שבהן סגירת מסעדות, פאבים ופיצוציות בשעה 11 בלילה. מסעדות מהסוג שלי זה מאוד מאוד בעייתי, כי אנחנו כן מסתמכים על אירועים גדולים ושולחן גדולים. יש המון מסעדות, לדעתי רוב המסעדות זה לא כל כך פוגע בהם, כי anyway בשעה 11 המטבח כבר סגור, אבל אצלנו אנחנו נייט קיצ'ן ואנחנו קצת... פועלים בשעות אחרות משאר המסעדות הגרמניות פה. אלה שבעלי המסעדות בברלין החליטו שללא פיצויים מתאימים, הגזרה לא לטעמם, ועתרו לאחרונה לבית המשפט המקומי, שביטל את החלטת הסנאט. Immer wird gesagt, die Gastronomie ist böse, sie macht es nicht richtig, die Gastronomie ist dafür zuständig, dass hier alles aus dem Ruder läuft. Jetzt haben wir es wirklich amtlich schwarz auf weiß, so ist dem nicht. האם המהלך הברלינאי ישפיע גם על בעלי מסעדות בגרמניה כולה? יכול להיות. הממשלה מצידה טוענת כי בינתיים אין מקום לפיצוי נוסף, מסעדנים נהנים מהורדת מע"מ שמטיבה עמם, ועובדים שכירים במסעדות עדיין מקבלים סיוע מהמדינה, מה שמקל על המעסיקים שלהם. עם כל זה שקשה לנו בגרמניה, אני מרגיש שפה זה נעשה בצורה מסודרת יותר, וכן אכפת להם מהמסעדנים ומהעסקים הקטנים. ויש גם מסעדנים שחשבו על רעיונות יצירתיים כדי שהלקוחות שלהם יוכלו להמשיך ולשבת בחוץ בגלל קורונה, כמו למשל בעל המסעדה כאן, שהמציא ובנה בעצמו ספסלים שמחממים. Wir haben gemerkt, dass die Gäste Angst haben, sich bei uns in den Laden reinzusetzen oder haben halt auch daran gedacht, dass, dass wir im Winter halt nicht die volle Kapazität fahren können, weil wir gedacht haben, die Pandemie ist nicht zu Ende. Und deswegen haben wir uns halt eine Möglichkeit überlegt, den Menschen halt, ich sag mal draußen, wo es dann doch sicher ist, als in geschlossenen Räumen anzubieten, den Winter zu verbringen und trotzdem rauszugehen, zu trinken, Leute zu treffen. Rayon Day Geoni. תנורי חימום מתחת לספסל הושבה שמתחממים עד ל-50 מעלות צלזיוס, לצד יין חם, כדי להכניס כבר לאווירת חג המולד. Lieben die Idee. Fast jeder bleibt stehen, macht Fotos, kann's nicht glauben, dass sie wirklich warm werden. שיעור התחלואה בגרמניה אינו גבוה במונחים בינלאומיים, אבל כאן מעדיפים בינתיים לנקוט משנה זהירות. אנטוניה ימין, ברלין. עד כאן משחקי הכיס לערב, תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. אנחנו ממשיכים לשים את הפוקוס שלנו על מערכת החינוך ועל האתגרים שהיא מציבה. אם אתם רוצים לדבר איתנו על זה, אנחנו מאוד נשמח. חפשו אותי בטוויטר או כתבו לנו למייל. אנחנו נהיה כאן גם מחר ב7:15. בינתיים אתן מוזמנות ומוזמנים להישאר לחדשות הערב עם דוריה למפל. ערב טוב, דוריה.